כולם מכירים את המושג פנסיה, נכון? שמפרישים בתלוש שכר, שנגיע לגיל 70, 69, 80. אז אני רוצה לדבר על מושג אחר, פנסיה מצטברת רוחבית. לפני 17 שנה עבדתי במלכישוע, וסיימנו איזה סדנה עם פסיכולוג יקר, צימי. יום אחד הוא בא, ביום האחרון, הבאתי לכם מתנה. כולם מסתכלים ימינה, שמאלה, מה הבאת לנו? איזה כוס, איזה ספל, איזה עט? לא, אומר אני עובד שנים בקליניקה, אנשים באים ובוכים על כל מה שהם לא הספיקו. אתם עובדים כל היום, כל השבוע, לילות עם הנוער פה, אין לכם דקה לעצמכם. אני מבקש שכל אחד ייקח מכם שעתיים בשבוע לעצמכם. תעשו משהו לנשמה לאורך כל החיים. לא יודע, המשפט הזה ממש נגע בי. פניתי לחבר יקר שלי, לצערי נפטר לפני מספר שבועות, שורי, זיכרונו לברכה. אמרתי לו, שורי, בוא נצא לטיול. יצאנו לטיול ביום שישי, היה כיף לא נורמלי, ומאז במשך 16 שנה, כל יום שישי טיילנו ביחד. אני הכי מודה בעולם על הפנסיה המצטברת הזאת. זכיתי ל-16 שנה כל יום שישי לשעות של חסד. תזכו כולם לעשות לכם פנסיה של כיף עבורכם, לא רק עבור אחרים, גם לעצמכם, שעתיים, 3 בשבוע, ללכת לדוג, לקרוא ספר, לצאת לסרט, לבלות עם הילדים. פנסיה מצטברת רוחבית לנשמה.